הגענו לשבע וחצי, אז בוא נתחיל. רב אלישיב, אולי ככה איזה דקה להציג את עצמך. בסדר גמור. קוראים לי אלישיב קפקא. אני מלמד עכשיו בישיבה הגבוהה בישיבת אבינועם בכפר תפוח. זה ישיבת בת שלוחה של הישיבה באלון מורה. ככה פגשתי את אליות לפני שבועיים, הוא אצלנו בביקור בישיבה. זהו, אני, הקשר שלי עם חוץ לארץ הוא שהייתי קצת בשליחות. ההורים שלי היו בסן פרנסיסקו ובלוס אנג'לס, בשליחות. זה משם יש לי קצת שייכות גם לקרבה. לכולן, עוד לחוץ מחוץ לארץ ישראל, עוד יהודים אהובים ויקרים. זהו, ואני שמח להיות פה איתכם. עוד משהו, שאלות? לא. קפקא, ורק לומר, לחסוך את השאלה, אני לא יודע אם אני קשור לפרנץ קפקא. הרבה שואלים, אבל אני לא יודע. אני רק רוצה, שנה טובה לכל אחד. כן, כמובן, שנה טובה. אומרים, מישהו קרוב משפחה שלי אומר שהוא היה שם אצלו ברב בקבר שיש סימון של כהנים. ככה זכור לי. ואנחנו כהנים. אז אולי אנחנו קשורים. טוב, אז אנחנו נתחיל? כן. מצוין. אז בעזרת השם היום אנחנו נעסוק קצת מעניינה של התשובה. אנחנו עכשיו נמצאים בעשרת ימי תשובה. דבר מעניין, אם אני מדבר מהר מדי, רק תעטו אותי. בעשרת ימי תשובה, אנחנו רגילים למחשבה ראשונה, עשרה ימים, אומרת הגמרא, דרשו השם בהימצאו, כי ראו ביותו קרוב, אלו עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. אבל באמת הימים שבין לבין, זה רק שבעה ימים, היום התחלנו צום גדליית היום הראשון, עד ערב יום כיפור. אין לנו עשרה ימים של תשובה, יש לנו רק שבעה, אולי יום כיפור זה שמונה. ללמדך שגם ראש השנה עצמו הוא יום של תשובה. אמנם אנחנו לא מתוודים בו, יש אפילו מחזורים שבאבינו מלכנו, אם שמתם לב זה נמצא בתוך סוגריים, אבינו מלכנו חטאנו לפניך, סלחנו מחל לכל עוונותינו, הכל זה בתוך סוגריים, כי אנחנו לא היום, אתמול, שלשום רק המלכנו את הקדוש ברוך הוא עלינו למלך, אבל זה גוף התשובה הכי הכי עמוקה. ואנחנו עכשיו ננסה לבאר קצת את הדברים. איך זה התשובה הכי עמוקה? אז, רגע. כן, אז אנחנו, אני אוכל לשתף מסך, אליות? אני חושב שכן. בואו נבדוק. כן, מצוין. אתם רואים? הרמב״ם. אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, תמיד, בעשרה ימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים, היא יפה ביותר. מתקבלת היא מיד, שנאמר דרשו השם בהימצאו, וזה מה שאנחנו הסברנו לפני כן, שעשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. אז איך ראש השנה, מה יש בראש השנה שהוא גם כן כלול מהתשובה? לכאורה לא מזכירים את הדברים האלה. אז אנחנו נגיד כמה דברים על יסוד רעיונות שהרב קוק פיתח. הרבה פעמים התשובה נתפסת אצלנו כדבר של תיקון משהו שהיה. זה פעולה, איזשהו מעשה, שאמור לתקן דבר לא טוב שעשיתי לפני כן. זה בדרך כלל עניין התשובה. אדם גנב, צריך להחזיר את הגניבה. אדם מתפלל ללא כוונה, צריך להתפלל בכוונה. אדם אכל לא כשר, צריך להפסיק ולהתחיל לאכול כשר. וכן על זה הדרך. תמיד זה, בדרך כלל התשובה נתפסת ומובנת בצורה הזאת. אבל הרב קוק מחדש
שדבר שהוא לא בעצם חידוש, אלא הוא גנוז אצל עם ישראל מקדמה דנה, התשובה היא לא רק שלילית, אלא התשובה היא גם חיובית. תשובה עושים על דברים טובים שעשיתי. תשובה גם, אני עושה גם כאשר לא חטאתי בשום דבר, עדיין אני צריך לעשות תשובה. עדיין אני צריך לתקן. איך זה יכול להיות? איך ייתכן? תשובה, אני צריך לשוב, או תשובה מלשון לשוב. אז בדרך כלל אנחנו רגילים שאת המושג של לשוב, זה יש לנו לפני החטא, אם פה חטאתי חלילה, אז אני חוזר לפה. עברתי, אני חוזר לפני החטא. הרב קוק אומר שזה לא ככה. כשאנחנו חוזרים בתשובה, אני לא חוזר לפני החטא. אנחנו רוצים לחזור לגן עדן מקדם, רוצים לחזור לתחילת הבריאה, לפני שהיו בכאן חטאים. אנחנו רוצים לחזור למצב שאנחנו כל הזמן מתקדמים, לא בגלל רצון שלילי שמדרבן אותי. אני רוצה שדבר חיובי ידרבן אותי. את המושג לדרבן מכירים כולם? It's like drive me. מה מניע אותי? אז לא דבר שלילי מניע אותי, מדרבן אותי, אלא דבר חיובי מדרבן אותי. תסתכלו במדרש תנחומה, פה אני עכשיו מדגיש את זה, במסך, שבעה דברים קדמו לעולם, ואלו הם כיסא הכבוד, והתורה, ובית המקדש, ואבות העולם, וישראל, ושמו של משיח, והתשובה. אז צריכים להתבונן במדרש הזה ולהבין מה הכוונה שזה קדם לעולם. הרי התורה היא ספר שניתן פה, ועם ישראל זה אומה, זה עם שקיים כאן, הוא חי כאן, ובית המקדש זה מקום פיזי, כאן בעולם הזה. ואבות העולם, דהיינו אברהם, יצחק ויעקב, זה מפה, הם אנשים. אז איך ייתכן שהם קדמו לעולם, אם לא היה את המושגים האלה? אלא הפירוש של קדם לעולם זה לא במובן כרונולוגי של ראשון, שני, שלישי, אלא זה במובן של רעיון. יש רעיונות שקדמו לעולם, ואפשר להגיד שהעולם הוא הגילוי, היישום, הפרקטיקה של הרעיון. לדוגמה, אדם יש לו פתאום רצון גדול, הוא רוצה לעשות חסד, הוא לא יודע איך. יש לו רצון מאוד חזק להיטיב עם העולם, יש לו רעיון להיטיב עם העולם. אז הוא חושב, ואז הוא מדבר עם חבר שלו, וחבר אז אומר, תשמע, אני יודע שבעיר פלונית יש, אין שם בית חולים, והיא עיר גדולה והיא צריכה בית חולים. אותו בן אדם אומר, בסדר, אני אדם עם הרבה כסף, יש לי את היכולת לעזור בתחום הזה. הוא הולך, מגייס עוד כמה חברים בעלי ממון, ומדבר עם קבלנים, מדבר עם העירייה, עם הממשלה, ולאט לאט דברים מתגלגלים. והם מקבלים את האישורים ממשרד הבריאות, והעירייה מפתחת את המקום, ומגיעים טרקטורים ומסעיות, מתחילים לחפור, ואז מגיעים יציקות בטון, ואחר כך מתחילים לבוא החשמלאים, והאינסטלטורים, וכל מה שצריך כדי שהבניין יהיה קיים. אחרי שהבניין קיים, אז בוחרים, או לפני כן, אבל אז מגיעים הרופאים, והאחיות, והסניטרים, ומגיעים המיטות, ובסוף בסוף גם מגיעים אנשים שצריכים את העזרה הרפואית, ומקבלים את החסד הזה. מאיפה החסד הזה מתחיל? מרעיון. מתחיל מרעיון. הרעיון הוליד את כל האנשים והדיבורים
והטרקטורים, והחשמלאים, והרופאים, והחיות, הכל זה פיתוח של רעיון, הכל גנוז בתוך הרעיון הזה. ועל בסיס הרעיון נבנה אותו בית חולים. אם היה רעיון אחר, הוא היה נבנה אחרת. אם אדם היה רוצה לבנות מגרש ספורט, אז הבניין היה אחר. אם הוא היה רוצה לבנות מוזיאון, הדברים היו אחרים. הכל הולך לפי הרעיון. הרעיון הוא זה שאומר לנו איך הדברים מתבצעו. אומר לנו המדרש שהתשובה קדמה לעולם. הרעיון של התשובה קדם לעולם. העולם נבנה על בסיס הרעיון של התשובה. ומהי התשובה? התשובה זה הכוח של השכלול, התקדמות, התפתחות. העולם כל הזמן הולך ומתפתח ומתקדם. העולם לא סטטי. מבחינה מוסרית העולם הולך ומתקדם. מבחינה טכנולוגית העולם הולך ומתקדם. ואולי אפשר אפילו לומר מבחינה ביולוגית, העולם הולך ומתקדם. מה שחזק יותר, טוב יותר, נשאר. ומה שלא נופל. אז הדברים נהיים טובים יותר ויותר ויותר ויותר, לאט לאט. העולם כולו מצוי בתהליך של תשובה. למה? כיוון שהתשובה עומדת ביסוד העולם. היא המחשבה על התשובה קדמה לעולם. הרעיון של התשובה קדם אל העולם, ובשביל זה נברא העולם, מגלות את התשובה. אם כך, יוצא שכשאנחנו עושים תשובה, אז זה לא רק על, זה לא רק משהו קטן שלי. אני מתחבר אל כל העולם, אני מתחבר אל המגמה. המגמה זה המטרה של העולם. אני מתחבר אל המהות של העולם שהיא התפתחות ושכלול, והכל כדי להביא אל קרבת השם גדולה יותר. כל ההתקדמות של העולם, כל השכלול של העולם אמור להביא אותנו להיות קרובים יותר אל שורש העולם, וזה הקדוש ברוך הוא. זה עניינו של העולם. אם נחזור אל המדרש, כיסא הכבוד, הכיסא זה מקום שיושבים עליו, בנחת. זה איך הקדוש ברוך הוא יושב, איפה הוא יכול להתגלות. התורה זה הרעיון האלוקי, העולם נבנה בשביל לגלות את הרעיון האלוקי. בית המקדש זה מקום שמגלה את החיבור של שמיים וארץ. עבודת השם, אלוקים, ביחד עם בעלי חיים בקורבנות, ושירת הלוויים, והמזבח אבנים הדומם. אז הרעיון הזה של בית המקדש עמד עוד לפני העולם, ועל בסיס זה העולם נבנה. אבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב, ועם ישראל, הם אלה שמבטאים את הרצון האלוקי בעולם. בשביל זה נברא העולם. אז לכן הם קדמו לעולם, מבחינת הרעיון. שמו של משיח. שמו זה ההתגלות. כל שם של בן אדם, כל שם של דבר, הוא מגלה את המהות הפנימית. אם אני אשאל אותך איך קוראים לך, ואתה תגיד לי אליוט או אליין, אז זה השם. ואם הייתי קורא לך בשם אחר, זה לא אתה, זה עדיין אתה. היכולת שלי לדבר איתך, לפגוש אותך, היא עוברת דרך השם. שמו של משיח זה הגילוי, זה הדברים שמשיח מגלה. וגם הם קדמו במחשבה לעולם. בשבילם נברא העולם. אז אם כן, אנחנו מבינים שהתשובה היא לא סתם איזה עניין של נפילה וכימה, נפלת תקום. לא ברכת תברך, אתה העלמת מיסים, עכשיו אל תעלים מיסים. זה לא רק זה, זה גם, זה לא רק זה. התשובה היא שייכות לתהליך של התקדמות כל הזמן. התקדמות והשתכללות והתפתחות, הכל במגמה של לדבוק בקדוש ברוך הוא, שזה הטוב של העולם. כמו שקראנו בפרשה האחרונה,
כי הוא חייך ואורך ימיך. הדבקות בקדוש ברוך הוא, הקרבה לקדוש ברוך הוא, זה החיים. זה המשמעות של החיים. אני זוכר שגרנו בלוס אנג'לס, אבא שלי עשו סיור בסוף כיתה י' ב'. עשו לקראת הסיום, סיור אצל אחד בבית. אנחנו, אז הוא גר, אותו יהודי גר בבברלי הילס, והיה לו בלי עין הרע בית גדול, וגדול מאוד מאוד, משהו מאוד מאוד מרשים, והתלמיד לקח את אבא שלי לסיור בבית. והראה לו את הבית, אז בסוף הוא הפגיש את אבא שלי עם אבא, עם התלמיד, הפגיש את אבא שלי עם אבא שלו, אבא של התלמיד. ודיברו קצת, ואבא שלי אמר לו, ברוך השם, יש לך בית יפה. אמר לו אותו אדם, זה חסר משמעות. אומר, אם אין שמחה בבית, לא שווה כלום. אותו אדם היה לו הרבה מאוד צרות מבפנים ומבחוץ. הכלים החיצוניים הם לא העיקר. אם הבית שמח, אז הכל טוב. אז גם אם יש לך בית קטן, אתה יכול לשמוח בו. אבל אם אתה רב כל הזמן, ולא שמח לך, אז יש לך בית מאוד גדול, אבל הוא גדול יותר, והוא מגלה כמה חסר לך. העולם הזה הוא הרבה כלים, מאוד גדול ומאוד יפה, וטכנולוגיה יפה, אבל מה המשמעות? מה המהות? כן, האסנס, מה, בשביל מה הכל? אומרת התורה, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. הדבקות בקדוש ברוך הוא, החיבור אל המקור, אל השורש, זה נותן לנו את המשמעות, ואת הכיוון בחיים, ואת הטוב בחיים, את המילוי של החיים. ולכן התשובה זה עניינה. עניינה לשכלל אותנו כל הזמן יותר ויותר ויותר, גם אדם שהוא טוב, להיות עוד יותר טוב. אדם נותן צדקה, מצוין. אבל אם אתה נותן עם יותר חיוך, זה עוד יותר טוב. אדם יכול לתת קצת, אחרי הוא יכול לתת יותר. אדם הוא מתפלל, אבל עכשיו הוא מתפלל קבוע, מצוין. עכשיו אתה יכול יותר בכוונה, עוד יותר טוב. אז מצוות התשובה היא כל הזמן להתקדם יותר ויותר. חלק מזה, זה חייב לתקן את העבר. אם אני לא מתקן את העבר, אני לא מצליח להתקדם. אומר הרמב״ם שיש 24 דברים שמעכבים את התשובה. מה הכוונה לעכב את התשובה? לא שזה עוצר את זה לחלוטין, זה לא מונע. זה מעכב. Delays, זה הכל. זה עוד קצת קשה יותר. התשובה משחררת אותנו מהעיכוב, מכל העיכובים. יש דברים שמקשים על התשובה. התשובה זה להשתחרר מכל המניעות. גם מהדברים האלה שמקשים עלינו, להשתחרר מהם, כדי להתקרב אל הייעוד, אל הקדוש ברוך הוא. ולכן אנחנו מתקנים גם כן את כל הדברים של העבר. אז עד פה עסקנו בחלק הראשון שתשובה היא גם דבר חיובי. גם צדיקים צריכים לעשות תשובה כל הזמן. אחד מהרבס מגור אמר שהוא בעל תשובה. הוא רוצה להיות בעל תשובה. ובהתחלה לא הבינו, כי בעל תשובה זה היה מובן, במובן חברתי. מבינים מה אני אומר? מובן חברתי. יש? כלומר, זה האם אני דתי מבית, או חזרתי בתשובה, או אני חרדי מבית, או אני חוסיד מבית. לא, אז אומר אותו רב, לא. בעל תשובה זה בלב, זה בשכל, זה במעשים, זה כל הזמן להיות בתהליך של תשובה, בתהליך של התקדמות. אז כל זה עסקנו לשנות את המבט
על התשובה, לא רק כדבר של מסכן ורק לתקן, אלא גם כהשתכללות וטוב ורצון כל הזמן להתקדם עוד ועוד בקרבת השם ובתיקון כל העולם. אז עכשיו עוד כמה מילים על עד כאן יש שאלות. רק רציתי להוסיף שהרב שלנו בבולטימור תמיד היה אומר שאם אתה מסתכל על לוח השנה, לוח השנה זה מעגל. כלומר, כל שנה אנחנו חוזרים לאותו מקום, כמו יש לנו את אותו פרשיות, אותו חגים, אבל כמו החיים זה קו, כמו היום אני 54, אוקיי, עוד שנה אני 55, אוקיי, כמו שאני חושב שאתה מתכוון, שבעוד שנה, כמו מה יהיה השבת תשובה שלי בעוד שנה, כמו זה יהיה כמו השנה הזה, או שיהיה יותר טוב, כמו אני יכול לעשות משהו יותר טוב, כמו זה התפקיד שלנו בחיים, כמו שאני מגיע השנה הזה, שאני לא אותו בן אדם כמו בשנה שעבר. נכון. שמעתי משהו דומה לזה, קראתי, אצל רב שלמה קרליבך. הוא אומר, אדם מגיע לראש השונה, הוא אומר, ראש השונה, תקיעת שופר, הסימנים, אין יותר טוב מזה. טוב, עברת את ראש השונה, אתה אומר, נכון, ראש השונה, תקיעת שופר, אבל יום כיפר, כמו מלאכים בבית הכנסת, כל היום, לא אוכלים ושותים, אין יותר טוב מזה. עברת את יום כיפר, אתה אומר, נכון, יום כיפר, סוכות, אתה כל כולך, אתה ישן בתוך מצווה, הכל, כל הזמן זה מצווה. עברת את סוכות, אתה אומר, שמחת תורה, אני רוקד עם הספר, אני קרוב, ככה כל פעם, ואז אתה חוזר שוב לראש השנה, ראש השנה, זה הכי, הכי, הכי. אז שם מסבירים שזה כמו ספירלה, כמו שאלו את המעני, כל שנה באותה נקודה, בספירלה, אבל כל פעם יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה. וחוזרים אבל כל פעם בספירלה יותר גבוה, זה התשובה. עכשיו ניגע ממש בקצרצרה, בנקודה הנוספת של חזרה בתשובה, זה הדברים עכשיו שאני אומר, הם מבוססים על דברים של הרב סולובייצ'יק בספר על התשובה. ספר מיוחד מאוד ועמוק מאוד וחשוב מאוד על התשובה. שם הוא מסביר את הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שצריך להתוודות, חובה להתוודות. כשאדם אומר, רוצה לעשות תשובה, חובה להתוודות. משום מה אנחנו תופסים שהתשובה היא שייכת רק לימי אלול וראש השנה ויום כיפור, אבל באמת התשובה היא שייכת כל רגע ורגע. אחרי שלמדנו את החלק הראשון, שהתשובה היא גם לצדיקים והיא כל הזמן, והיא לכל העולם שייכת, אז זה מובן. האדם כל הזמן צריך לתקן את עצמו. ויותר מזה, הרמב״ם, איפה הוא כותב את הלכות תשובה? לא בספר זמנים. הוא כותב את זה בספר המדע. ספר המדע זה דברים ששייכים ליסודות האמונה. שם יש את הלכות תשובה, כי זה דבר בסיסי, זה ביסודות האמונה. כל הזמן צריך לשוב בתשובה. אז, אומר הרב סולובייצ'יק, למה כל כך חשוב להתוודות? למה צריך להתוודות? למה זה לא מספיק רק לחשוב על זה? אומר הרב סולובייצ'יק ככה, מאוד מאוד קשה לאדם לעמוד מול עצמו ולהגיד את המילים בפה. גם אם אני חושב, זה לא אותו דבר כמו שאני אומר. אני מניח שיצא לכם פעם עם אחד הילדים, או הנכדים, או אם מישהו פה היה מורה, אז עם התלמידים, שמישהו עשה דבר לא בסדר. ואז שואלים, מי עשה את זה? דממה. מי עשה את זה? מי שבר את החלון?
מאוד קשה להודות. בסוף הילד עוזר, אומז אומר, אני עשיתי, זה הבית טעות. למה כל כך קשה? שגיד, אני עשיתי. גם אם אין עונש, זה קשה להוציא מהפה. קשה לעמוד מול עצמך באמירה, אני עשיתי דבר לא טוב. לכן אומר הרב סולובייצ'יק, חובה להתוודות בפה. לא מספיק לחשוב. אם אדם רק חושב, בסדר, יש לו הרבה מחשבות. כשאני מוציא את זה לאוויר העולם, זה פתאום תופס נפח. זה יש לזה משקל. זה לא סתם. אני מודה שעשיתי דבר לא טוב, זה קשה. ולכן, חובה וידוי. נמשיך את הרעיון הזה בעוד נקודה של הרב קוק, שקשורה לזה. תסתכלו איתי פה בדף, בשיתוף, אומר הרב קוק כך, אחד מהיסודות של התשובה, במחשבתו של האדם, הוא הכרת האחריות של האדם על מעשיו. מתי בשביל לחזור בתשובה אני צריך לקחת אחריות על הדברים שעשיתי? ומתי אני לוקח אחריות? שזה בא מתוך אמונת הבחירה החופשית של האדם. כשאני יודע שיש לי בחירה חופשית, אז אני מבין שאני אחראי. כי אם זה לא היה אני, אם אין לי בחירה חופשית, אז אני לא יכול להגיד אשמנו בגדנו, כי זה לא אני. וזהו גם כן תוכן הוידוי המחובר עם מצוות התשובה, שמודה האדם שאין שום עניין אחד, אין שום דבר שיש להשימו על החטא ותוצאותיו, להגיד אתה אשם בחטא, זה השכן שלי, זה החברה שלי, זה הבית ספר, זה המנהל, זה המדינה, זה ראש הממשלה, זה המחבלים, זה הקורונה. אין שום דבר שיש להשימו כי אם אותו בעצמו. וכאשר אני אומר, אני אשמתי, אני בגדתי, אני גזלתי, אני דיברתי דופי, בזה מברר הוא לעצמו את חופש רצונו. אני עשיתי ואני לא בסימן שיכולתי לעשות אחרת. יכולתי לבחור אחרת. ומתוך כך הוא מפנה לפניו את הדרך לשוב אל השם, לחדש את חייו, בסדר הטוב. חשבתי שעד עכשיו גם כן ראיתם. לכן הקראתי. אז אומר הרב קוק שכאשר אדם עושה תשובה, הוא אומר, אני לא בסדר. אם אני לא בסדר, סימן שיכולתי להיות בסדר. וכשאני אומר את זה, כמו שאומר הרב סולובייצ'יק, אני שומע מה אני אומר, זה מאוד חזק. זה משמעותי, זה לא סתם מחשבה, זה אמיתי. אני יכולתי לעשות אחרת? יש לי חופש בחירה, אז עכשיו אני יכול גם לתקן. הוידוי גורם לי להבין שאני אחראי, ואני אחראי אם אני יכול לעשות אחרת ולתקן. לכן הוידוי הוא כל כך משמעותי. להגיד בפה את המילים, זה גורם לי לזכור מה אני יכול לעשות, ושאני יכול לתקן. בעזרת השם, שנזכה לשוב בתשובה שלמה לפניו, ולדבוק בקדוש ברוך הוא, ולקרב את הגאולה השלמה. חזק וברוך. שכוח. גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה לכולם. יפה מאוד. שר כוח. סיידר. סיידר גמור. סיידר גמור. להתראות, כל טוב. גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה. חתימה טובה. שבת שלום.